ראיון ראשון עם אמילי והדר, רגע אחרי שהדר יצא מבית האח הגדול, ואמילי מספרת על הזוגיות עם עידן, מה היה לה עם אור, ועוד המון המון ג'וס ורחילות. צפו בסרטון כדי לראות את ההמשך. קודם הלוק, ראיון. אימא להם, מה לבשת, אמילי? מה לבשתי? לבשתי סט של נוי אליהו. איזה יפה. תודה. איך זה להיות פה ולא להיות בגמר, כמו שכולנו חשבנו שתהיה? בשבילי זה לא היה כזה הפתעה שהודחתי, כי אני לא באמת ידעתי מה קורה, אבל סבבה, כיף, אני חושבת שהכל קורה בזמן שלו והכל מדויק, ואם הייתי צריכה לצאת אז יצאתי והכל בסדר. מי מהאנשים שבבית הזוכה שלך? אור או הדר. אבל אור או הדר? אין, אני לא יכולה לבחור. זה או אמא או אבא? בול, אותו דבר. אני חושבת שהיה לי עם כל אחד מהם קשר ממש ממש מיוחד ושונה, אז קשה לי לבחור ולשניהם מגיע. לכולם מגיע. תספרי קצת על הקשר שלך ושל אור, באמת הייתם מאוד מאוד קרובים. וואו, אני ואור הפכנו להיות באמת כמו אחים, ויצאתי בחוץ וראיתי מלא אדיטים שעשו לנו ביחד, ואמרתי, וואו, איזה קשר, כאילו, זה נראה אפילו יותר יפה במציאות, כאילו, בחוץ מאשר מה שזה היה במציאות. לא הבנתי שזה ברמות כאלה, ואני מתגעגעת אליו ברמות. לא חשבתי שאני אתגעגע ככה למישהו מהבית. אני מתה כבר שנצא ונעשה את הצחוקים שלנו, וניפגש ונאכל בשישי, ביחד והכל. בואי נדבר גם על עידן. מה את רוצה לדעת על עידן? בדקתם, אמרתם שקורה, לא קורה, כאילו זה עדיין בסימן שאלה או שבטוח לא? לא. אני ועידן לא ביחד. אבל יש סיכוי שמשהו יקרה? אני לא חושבת. למה? הגזמת. אני אשמור את זה לעצמי, לא נעים. מה אמא שלך חשבה על הזוגיות? אנחנו יודעים, היא צעקה לך מבחוץ. היא חזרה בה או היא מהרגע שיצאת אמרה לך שזה לא מתאים? אני חושבת שאימא שלי פשוט רצתה להגן עליי ופשוט לשמור עליי, ואני חושבת שהיא עברה כל כך כל כך תקופה אינטנסיבית בזמן שהייתי בבית. המשפחות שלנו חוות כפול כמה רמות ממה שאנחנו חווים בתוך הבית, הם חווים את זה בחוץ, אז פשוט זה יצא לה קצת כנראה עקום ויצא קצת משליטה. אני יודעת שזה נטו מדאגה, שהיא רצתה שיהיה לבת שלה הכי טוב, היא ראתה מבחוץ דברים שאני לא ראיתי בבית, ואני מכבדת את מה שהיא מרגישה, גם אם אני מרגישה לפעמים דברים אחרת. בואי נדבר על אייל גולן, עלית להופיע איתו, איך זה קרה? הוא פנה אלייך? וואו, זה היה מטורף, האמת שהלכתי עם אמא שלי פשוט להופעה, אייל ידע שאני באה, ואז הוא פשוט דיבר עם המנהלים שלו ורצה לפרגן לי והעלה אותי על הבמה, לא ציפיתי, לא תכננתי, הייתי בשוק, פתאום מצאתי את עצמי מול 4,000 איש בקיסריה, שרה, פסיכי. יש מצב שתעשי גם בעתיד קיסריה בעצמך, זה חלום? זה החלום הכי גדול נראה לי, אלפיי, בעזרת השם. וככה יצא לך כזה לדבר עם אייל אחרי, הוא פרגן על השיר, נתן דעותיו? ברור, קודם כל אייל צופה הדוק של העונה. כן, ו... והוא אמר לך שהוא אהב? הוא אמר לי שהוא אהב, והוא אמר לי שהשיר פגז ושהוא אהב על השיר, בטח. הוא חמוד ממש. ועם איזה מוזיקאים נוספים בארץ היית רוצה לעשות שיתוף פעולה? הייתי רוצה לעשות עם אודיה, עם אושר כהן, שאני מתה עליהם ועל המוזיקה שלהם. ומתי שיר הבא, אמילי? כולם מחכים. אני עובדת על זה ואני מקבלת מלא הודעות של מתי השיר הבא, מתי השיר הבא, אז אני על זה ואני מקווה לעשות את זה הכי מהר שאפשר. תני לנו איזה ככה פזמון קטן. תראה אותי פה, לא בוכה יותר על מה שהיה, רוקדת בגשם, בעצם יצאתי מזה חזקה. איזה מלכה, היית עושה דואט עם פרידה? ברור, למה לא? ועם קורלי ומלני, מי ככה מהבנות ששורות בבית אחרי היית רוצה לעשות דואט? את האמת שהייתי רוצה שנעשה משהו כולנו ביחד, למה לא? זה היה יכול להיות מגניב, זה ישבור את הרשת. אני מסכימה, נראה לי זה הכי מתבקש, יאללה, שמישהי תרים את הכפפה. ויש מצב שנראה אותך אולי גם בכוכב הבא? וואו, תשמעי, never say never, כן, אני מפחדת כבר לצאת בהצהרות, אבל זה נראה לי משהו שפחות כרגע על הפרק. אבל אם היו מציעים לך לייצג אותנו באירוויזיון, היית רוצה? ברור, מי מסרב לדבר כזה? ברור. ומה עוד החלום הכי גדול מבחינה מוזיקלית? פשוט להתחיל להופיע, להוציא שירים, באמת זאת המטרה שלי. אני מנווטת את כל הכוחות שלי ואת באמת הכל לעשייה, למוזיקה, למשחק. זה הדברים שבאמת מניעים אותי ואני רוצה להתעסק בזה כל החיים. בהצלחה. ואיך זה להיות בחוץ, הדר? אימא! כיף לי. כיף לי של החיים. חשבנו שתזכי. מי? לא חשבת? לא. בכלל. אפילו, לא דמיינתי, לא קיוויתי, לא התאכזבתי, אני שמחה. אבל חשבת שתגיעי לגמר? לא. לא היה לי מושג, לא היה לי מושג, לא היה לי מושג, לא היה לי כיוון אפילו. לא. אני בהלם לטובה. בואי נדבר על זה, היה לך סיפורי אהבה בבית עם... את עוד מעט תראי אותם. אמא. עם מי היה לך סיפורי אהבה בבית? עם תום, עם יב ועם פרידה. היה לי סיפור אהבה עם
מי מייסלף אנד איי וקצת עם השם. אני מכחישה בתוקף את כל השאר. אנחנו, רגע, אנחנו נדבר, את התקני על יאב, אבל אני רק רוצה להגיד לך שתום התראיין לאחרונה כמה פעמים, וגם אני ראיינתי אותו, והוא אמר שאת מאוד יפה, ושהוא כן היה רוצה לבדוק איתך משהו, ואז יאב הגיב על הסרטון הזה, וכתב, אחי, כדאי שתצפה בפרק שאני נכנס לאדר, והתחיל שם ריב ברשת, שתדעי. אני עוד לא מעודכנת בפרטים, הלם. תום, כן, יפה, אמיץ, מה אני אגיד לכם? אמיץ? אמיץ, אוהבת אמיצים? אני לא אגיב, אני רוצה לבדוק דברים עם יאב, אני שרופה עליו, הוא חשוב לי, ואם יהיה משהו לעדכן, אנחנו נעדכן. ובוא נדבר על הקשר שלך עם אור, הייתם כאילו מצד אחד אויבים, אבל מצד שני כולם נורא רצו שתהיו חברים, מה היה שם? מה היה שם? אני חושבת שכל הקטע הזה לנסות להפוך אותנו לחברות מפוספסת זה הכי כאילו אח גדול וזה וזה. לא הסתדרנו, לא הסתדרנו, אנחנו לא רואים את הדברים אותו דבר. אנחנו לא, אני לא חושבת שיש פה איזה רומן כמוס שלא מימשנו, אני לא חושבת כלום, אני חושבת שלא הסתדרנו. עכשיו אנחנו יצאנו, מה שהיה בבית נשאר בבית, אני לא... חושבת שתשמרי על קשר אבל מבחוץ? אין לי מושג. אין לי מושג, אין לי מושג, אין לי מושג, אין לי מושג, אני צריכה לראות את הדברים, אני צריכה לבדוק טוב טוב, אני צריכה לראות מה אני מרגישה ונראה, הכל פתוח. בתחילת העונה, פרידה וכל מיני אנשים שקרו מסביב הציגו אותך סוג של כמין גרל, מה דעתך על זה? מה אני יכולה להגיד? שיחשבו. אני יודעת שאני לא, אני יודעת מי אני, אני יודעת, אני יודעת, אני יודעת מה אני מביאה, אני יודעת מי אני. אז אף אחד לא יכול להגיד מי אני, אני חושבת שפרידה יכולה לענות על זה, כי אני חושבת שדעתה השתנתה. אז מינגר לא, אבל את הברץ כן אהבתי, שמעתי ברץ. הברץ כן אהבתי. פאפה ברץ, אהבתי. עבור לציפורניים, את צריכה לזהות, כל מה שיש לי על הציפורניים זה דברים מהאח הגדול. אמא, דרבוקה, שילו, קונסילר, אמא! וזה כאילו מי זמרת? כולם. אח, אמא, אני סיפה. יד שנייה. יו, זה מטורף, מי עשה את זה? נקניקיות, ברור, נאנה ואודי זה די-ג'יי, פיקאצ'ו זה טום, מה זה? ברוקולי? זה ג'קט כלשהו. מאלף, הסוויצ'ר הירוק, פרידה! תתרחקי מהסוויצ'ר הירוק! ומה זה, גשם? גשם? הבסטי שלך? כמה בסטי יש לך באח? מי הבסטי שלך באח? אמא, אמא, שיר של אמילי. מאלף. תני לנו איזה פזמון של אמילי. אמא לי, תזבי אותי, יש לי קול של צרצר, תביא אותה, היא תשאיר לך מאלף. אולם זמרות בבית, את לא? אני במקלחת מאלפת, מעבר לכך, עדיף שאני אשתוק. נראה אותך אולי בהמשך בהישרדות? לא. שום סיכוי? שום סיכוי. למה? לא לפנות. מה אני קשורה ללישון על החול, התחרפנת? לא, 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 היא זכור עליי הקרבות. לא, לא, לא מעוניינת, תודה רבה. איקונית, איקונית, תודה. ורגע לפני סוף הסרטון, אל תשכחו לעקוב, כי יש עוד מלא תכנים סופר שווים ומעניינים שמחכים לכם בערוץ. אוהבת אתכם ברמות ותגיבו בתגובות מה חשבתם על הרעיונות, ואם אתם אוהבים את אמילי והדר.